אוקיי, שלום לכולם חבר'ה, יש לנו כאן תרגיל, לדעתי די פשוט בזרם חילופין, תרגיל עם מילמן. רואים את זה, יש פה ענף, ענף, ענף ועוד ענף, כן, ארבעה ענפים במקביל. במקום לקרוא לזה A ו-B, הם קוראים לזה VX יחסית לאדמה, אבל זה אותו דבר. נורא חשוב אם רוצים לפתור את התרגיל, להמיר את כל הזרמים, כל המתחים מתצורה של ביטוי לזרם או מתח רגעי לאפקטיבי, ואת כל ה-X'ים למיניהם לדאוג שיהיו עם קידומת J או מינוס J בהתאם. ולכן, אם זה ככה, זה הסרטוט. אני בלי יותר מדי לדבר, טוען שהזרם I שווה, I קו, שווה ל... האמפליטודה, חבר'ה, חצי שורש 2, חלקי שורש 2. אז כמה נשאר לי? רק חצי. עוד פעם, לוקחים את האמפליטודה, מחלקים בשורש 2, נשאר רק חצי, והזווית 30. מצוין. וגם את המתח אני יכול לשנות באותה צורה. 12 שורש 2, חלקי שורש 2, זה 12. והזווית היא מינוס 90. אוקיי, אם זה ככה, נעשה עצמנו סרטוט ככה יותר נחמד. רגע, נעתיק לכם אותו. שנייה אחת. זה עכשיו יהיה המעגל. אתם גם נעשה אותו פה. שיותר נוח. אוקיי, אני כותב כאן U. זה באפקטיבי. U שווה 12 בזווית מינוס 90. I קו שווה חצי בזווית 30. אוקיי, בנוסף, שימו לב, XC מצמיד לו קידומת מינוס J, XL קידומת J, עוד XL קידומת J. עכשיו התרגיל מוכן לפתרון. מה הוא מבקש? סעיף א', 16 נקודות מתוך 20, הוא רוצה שנחשב לו עוד VX. חבר'ה, VX, כמו שאמרתי מקודם, זה כמו UAB. זה מילמן. לכל דבר ועניין. אוקיי. אז נעשה לו את זה. VX שלו, זה UAB שאני מסמן. איך עושים פה מילמן? מזכיר לכם. סכום זרמי קצר חלקי מוליכויות. אוקיי, אז יוצא לי שזרם קצר של הענף הכי שמאלי זה פשוט מקור הזרם, I, ופה זה U חלקי R2. אני מקווה שזה ברור, אם משהו לא ברור תעצרו אותי. עכשיו במוליכויות, צריך לקח, מה אני עושה? 1 חלקי R1, מה אתם אומרים? אסור לקחת את R1, מכיוון שמזכיר לכם, זה אינסוף ועוד R1. אינסוף ועוד משהו זה אינסוף, 1 חלקי אינסוף זה 0. לא צריך לכתוב את החלק הכחול במבחן, זה רק בשביל להזכיר לכם. וכאן זה R2 ועוד XL2.
אוקיי, בואו נציב את המספרים. זה יוצא לנו חצי בזווית 30, ועוד 12. אוי, שמתי לב חבר'ה שעשיתי פה טעות? לא שמתי לב. בשביל לחשב את הזרם קצר של הענף של U, עשיתי בטעות, שרחתי לקחת בחשבון את XL2. אוקיי? אז כאן זה יוצא לי 8 פלוס J2. כאן זה 0 פשוט. ועוד 1 חלקי מינוס J4, ועוד 1 חלקי J6, ועוד 1 חלקי 8 פלוס J2. עכשיו איך לעשות את זה? לא נכניס מכה אחת למחשבון, בטח לא במספרים מרוכבים, תעשו מונה לחוד, מכנה לחוד, זה חלקי זה, תנו לי בבקשה את התוצאה. מחשבים חבר'ה? כן, שנייה. מצוין. המונה יצא לי 1 נקודה, לא סליחה שנייה. 1.844 יצא לי? 1.844. מינוס J0.1. לא, תן לי אותו, יכול להיות, אבל תן לי אותו כבר בפולארי. בפולארי זה... טוב, תגיד. 1.847 בזווית מינוס 3.2. אוקיי, מכנה. מה אתם נבלים? זה הכל יכול להיות תוצאות פה. הכל בסדר. ואנחנו צריכים גם את המכנה. עכשיו את זה. המכנה זה 0.129 ובזווית 24.62. כן. מצוין. עכשיו תעשו לי זה חלקי זה. תנו לי את ה-UEB. יצא ל-14.27 עם זווית מינוס 27.817. רגע, עוד פעם, בבקשה, לא שמעתי טוב. 14.276 עם זווית מינוס 27.817. יש אישור לזה חבר'ה? כן. יצא לי 2, יצא לי אותו דבר. בסדר, זה כבר אם תלוי שמרתם בזיכרון או לא, לא כזה קריא. לא, יצא לי כאילו, לא 14.276, יצא לי 14.277, אוי ואי. נו. אצלי 7-1 בסוף, אז כאילו. שזה הצרות שלכם בחיים. שתשלחו חללית למאדים, נדבר ברמת דיוק כזאת. אז יש לנו את UEB או את VX, כמו שהוא ביקש, אני אמסגר את זה גם. מצאנו, זה סעיף א'. 16 נקודות, חבר'ה. עכשיו סעיף ב', הוא מבקש להפוך אותו לביטוי ל... אבי, זה מהמאגר הכל, נכון? נכון. ופה, בבית הוא רוצה מתח רגעי. ביטוי של מתח רגעי. אוקיי. אז הוא רוצה VX כפונקציה של הזמן. איך עושים את זה? לוקחים את האפקטיבי, מה שמצאנו, נכתוב את זה בכוונה באותיות. VX כפול שורש 2,
כפול סינוס, נתן את האומגה, כן, 314. וצריך להביא לו גם את הזווית. והנה, תכף אני אציב את המספרים. תראו, זה יותר פשוט ממה שחשבתם. הזווית זה לא מינוס 27? נכון, זה מה שצריך לעשות. אז הנה, אני שם לו. זה, צריך כל פעם להחליף את הצבעים שתראו. 14.276 שורש 2 סינוס 314T מינוס 27.8. נגמרה השאלה. זהו. אתה יכול לראות שנייה, להראות שנייה מה המשקל בנקודות של הסעיפים האלה? 6. סעיף א' 14. אמרתי מקודם, תקשיב בבקשה. סעיף א' 16 נקודות, שזה מתנה. ועכשיו הסעיף האחרון. עוד 6 נקודות. וגם אמרתי בתחילה שלפני שפתרתי. זו שאלה קלה מאוד. לא הייתם צריכים לפנות אליי, נכון? היית רגיל כזה במבחן. זה תרגיל מתנה, חבר'ה. זה מילמן. מילמן פשוט מאוד מאוד מאוד. שוב, להעביר לאפקטיבי. לא לשכוח את ה-J מינוס J. יאללה, חלס, נגמר. אין פה מה להתאמץ. אז זה התרגיל הזה. עכשיו נעבור לתרגיל קצת יותר מסובך. מה זה קצת? קצת הרבה. כעת יש לנו תרגיל יותר מורכב. אם מקודם עשינו תרגיל עם צומת אחד, משפט מילמן זה היה בעצם, כאן אי אפשר לעשות מילמן, למרות שגם פה זה מסומן VX ואדמה, אבל מה לעשות? יש כאן עוד כמה וכמה צמתים. יש כאן צומת, ויש כאן צומת, וכמובן שגם זה צומת. אם אני אקרא לזה צומת אחד, ולזה אני קורא צומת 2, סתם כי קרא לזה V2. ולזה אני קורא צומת 3. אני מקווה שכולם מבינים שצריך פה 3 משוואות ב3 נעלמים. איך נפתור דבר כזה? אין לנו מחשבון מתאים, אבל גם לא צריך. מכיוון שאם תשימו לב, V1 ו-V2 אלו מקורות מתח אידיאליים. נכתוב פה הערה. במעגל יש 3 צמתים, ולכן לכאורה יש לבנות 3 משוואות ב3 נעלמים לצורך פתרון המעגל. שימו לב, עדיין לא, אפילו לא הסתכלתי מה הוא שואל. זה גם לא מעניין אותי, כי אני חייב לעשות פה מתחי צמתים. אבל, אם נתבונן היטב, נבחין שמשוואה אחת ומשוואה שתיים התפוצצו בגלל מקורות מתח אידיאלי. אנחנו לא נבלים מזה, אנחנו רואים אוטומטית ש-V1 V1 זה גם גודל המקור מתח. השארתי את זה כבר V, שווה ל-20 בזווית 30. וגם V2, שזה גם V2 של המתחי צמתים שלי, שווה 20 בזווית מינוס 30. אוקיי, בסדר. אז... זה נעשה בכוונה?
כנראה תכנן את זה ככה. עכשיו, בפועל, נצטרך רק לפתור את המשוואה השלישית. אם נעלם אחד בלבד, שהוא V3. כלומר, VX. וזה מה שהוא ביקש. עכשיו אני מזכיר לכם, איך עושים משוואות במתחי צמתים? זוכרים? G1-1, G1-2, כל הדברים האלה. אוקיי. אם אני רוצה רק את המשוואה השלישית, שימו לב, אני כותב אותה ככה. G3-1. אבל חשבתי שאסור לעשות מתחי צמתים ב-AC. לא שאסור. עזבי, אנחנו בהקלטה. אסור, לא אסור, אבל לא היה אמור להיות. בסדר? אוקיי. את יודעת את חוות דעתי. לא נרחיב פה את זה עכשיו. זאת הכתיבה של המשוואה השלישית. זאת משוואה שלישית ב-DC. אוקיי? ב-AC, במקום G'ים, אוקיי? הרי במקום R'ים, קוראים לזה Z. במקום G'ים, כותבים Y. אז אתם כבר שתדעו, לא להיבהל מזה. קוראים לה Y'ים האלה, אם ל-R זה התנגדות, Z זה הקווה, G זה מוליכות, Y זאת נקראת מתירות. אתם לא יכולים לזכור את השמות, זה לא כזה קריטי. שכחת מינוס בהתחלה. תודה. אוקיי. עכשיו, הפתרון, זה הנה משוואה, שלישית ב-AC. עכשיו שימו לב מה הולך להיות פה. Y3-1 אני יכול למצוא, זה שטויות. V1 נתון. Y3-2 יש. V2 יש לי. Y3-3 גם נחשב אותו. V3 זה VX, זה הנעלם. וזרם קצר, בטח שאני אמצא. הנה, בואו נתחיל לעשות. Y3-1. אתם יודעים מה, בואו נעשה שלנו נוח. אני אקח את הסרטוט, אני אשים אותו לידינו, שנצטרך כל פעם לגלול. אשים אותו אפילו בקטנה. אוקיי, מספיק, זה כאן קטנצ'יק. מה זה Y3-1? מה אתם אומרים? חמש אום. כן, אבל אל תשכחי את הזווית. זה 1/5, 5 בזווית 30. הנה, שימי לב. נעשה צבע אחר. זה את יודעת שזה שווה, זה 1/Z1. תכף אני אציב את המספרים. V1 ידוע. נתון. Y3-2. צריך מה שיש לי בין 3 ל-2. בין 3 ל-2 זה 1/Z2. אוקיי. למה נתנו לזה טעות Y סתם? למה נתנו לזה טעות Y?
כי ב-AC זה Y במקום G. הכל משתנה. R זה רק ב-DC, ב-AC אתה עובד עם Z'ים. אז אחד חלקי Z זה Y. ככה הגדירו. לא, סתם כאילו נתנו לזה את האות Y. כן, אם החליטו שהקווה זה Z, חיפשו את האות המיותרת, הפנויה, ליד זה, יאללה, מצאו את Y. אל תחפש היגיון. כן, כן, הבנתי. Y 3-3 זה 1 חלקי Z 1, ועוד 1 חלקי Z 2. אוקיי. זה... סימן שאלה, וזרם קצר של צומת 3, זה גם קל. זרם קצר, זה פשוט IS. אוקיי, בואו נתחיל להציב את המספרים. זה יוצא לי מינוס 1 חלקי 5 בזווית 30, כפול V1 זה 20. איזה יופי, הוא נתן מספרים שיהיה נחמד. כל הכבוד. פחות. Y3-2 זה 1 חלקי זה. 5. תפרו פה את זה שיהיה קל לחשב ידנית. יאמר לשבחו. כפול 20 בזווית מינוס 30. ועוד 1 חלקי 5 בזווית 30, 1 חלקי 5 בזווית מינוס 30, כפול V3, כל זה שווה ל-3 בזווית 0. עכשיו אם תשימו לב, אתם יכולים להכניס את זה למחשבון, את כל החלק הזה של הנטו מספרים, מינוס 1 חלקי וכו', תכף תשימו למחשבון, נותן לכם תוצאות. אבל מי שבעניינים, קולט שכתוב פה, 20 בזווית 30 חלקי 5 בזווית 30. אתם יודעים כמה זה יוצא? 4. עושים גודל חלקי גודל, זווית פחות זווית, מקבלים 4 בזווית 0. וגם פה, זה יוצא בדיוק אותו דבר. מישהו בבקשה יחשב לי את הסוגריים, כמה זה שווה? 0.346. בלי זווית? בלי זווית. תן לי את זה בצורת שבר, בבקשה. שלוש חלקי חמש. אוקיי. שווה 3 בזווית 0. חבר'ה, אם קיבלתי פה מינוס 4, מינוס 4 זה מינוס 8. מעבירים אגף, זה 8 ועוד 3 בזווית 0, זה יוצא 11. יוצא לי פה שורש 3, כ-5, ו-3, זה יוצא 11 בזווית 0. כפול 5, חבר'ה. זה 55. רגע, אני עושה את זה לאט. מקבלים שורש 3 ו-3 שווה 55 בזווית 0. ועכשיו מה צריך לעשות? לחלק בשורש 3. כמה זה יוצא, חבר'ה? כמה זה 55 חלקי שורש 3? עוד היום? 31.754? כן. מעולה. זהו, זה מה שהוא ביקש. בסעיף א', זה גם VX, זה אותו דבר. אוקיי. שימו לב, זה לא קשה, בתנאי שא', אני מזהה, גם ב-DC פתרנו דברים כאלה.
גם ב-DC הייתי עושה בדיוק אותו דבר. כל ההבדל בין התרגיל הזה ל-DC, שב-DC לא הייתי אפילו מתאמץ לעשות את השינוי נושא נוסחה, הייתי דוחף את זה לסולב, והוא היה מחלץ לי את V3. כאן, בלית ברירה, אני חייב לעבוד קצת. אז מעבירים אגפים, וקיבלנו את המתח הרלוונטי. זה כל זה היה סעיף א'. נכתוב את זה. עכשיו בוא נראה מה הוא מבקש. זה היה 12 נקודות. סעיף ב', חשב את ההספק הממשי, העיוור והמדומה של המקור מתח V1. בעצם הוא רוצה לקבל P, Q ו-S של V1, ולדעת אם הוא ספק או צרכן. בשביל לדעת הספק של מקור מתח, מה אני צריך לעשות? צריך לדעת את הזרם דרכו. עכשיו, זה מקור מתח אידיאלי. איך אני חושב את הזרם דרכו? בלית ברירה, נצטרך לעשות פה חוק קירחוף לזרמים. אוקיי? אם אני אמצא את הזרם על Z1, נמצא את הזרם על Z3, אם אני יודע את הזרמים עליהם, אני אוכל לחשב את הזרם על V1. אוקיי, אז בואו נעשה את זה. רגע, אבל סורי שאני קוטעת. יש לך את V3 ו-V1. אתה יכול לדעת את המתח על Z1. נכון. זה מה שאני הולך לעשות. ואז אתה יכול פשוט לחבר את ה... לא משנה, סליחה. את התחלת נכון, צריך לדעת מתחים, נדע מתחים, נדע זרמים, ואז נעשה מה שאני אמרתי. הנה. בלתי אפשרי היה לעשות את ב' אם לא עושים את א' קודם. אז ב' ניקח את הסרטוט, כותב כאן הערה, מכדי למצוא את ההספק של V1, יש למצוא את זרם דרכו. מכיוון ש-V1 הוא מקור מתח אידיאלי, נצטרך לחשב את הזרם באמצעות KCL. אוקיי, בואו נכתוב רק את הנתונים, למרות שזה ברור, זה 20 בזווית 30, זה הפוטנציאל פה, פה זה 20 בזווית מינוס 30, זה הפוטנציאל פה, וכאן יצא לנו פוטנציאל 31.754 בזווית 0. אלה פוטנציאלים, ואני צריך בשביל לחשב זרמים, חבר'ה, לדעת מתחים. מה אנחנו עושים? מתרגמים פוטנציאלים למתחים. אז למשל, על Z1, המתח לדעתי צריך לראות ככה. אוקיי? זה יהיה V3 פחות V1. והראש חץ מראה לפוטנציאל הגדול. מה אני עושה ב-Z3? אני גם צריך את המתח עליו. שמה זה... שניהם אותו גודל. לפי זווית, לא? אני יודע מה. אני אקח V1 פחות V2, שיהיה. לא כזה קריטי. נראה מה יצא לנו. מקסימום זה יוצא במינוס. כן, זה בא לידי ביטוי בזווית. נראה איך זה יצא. אני מקווה שלא שמו לנו פה מלכודת. נקרא לזה U-Z3, זה U-Z1, ואז U-Z1 זה V3 פחות V1. אני חוסך לעצמי לרשום את המספרים. בואו תעשו בבקשה V3 פחות V1. תגידו לי כמה זה יוצא. 17.560. רגע, רגע, רגע. שברור שאני אשמע. כמה?
17.560 בזווית מינוס 34.715. מאשרים את זה? לא, אצלי יצא משהו אחר. אצלי יצא כמו אצל דימו. פליקס, תראה אם אתה לא בקרטזי בטעות. אם לא הפכת את זה לפולארי, זה נראה לך שונה. תבדוק. הפכתי לפולארי. 3.511 בזווית מינוס 60. תסתכל שהמחשבון שלך במעלות, ולא ברדיאנים וגרדיאנים. אוקיי, זה חשוב מאוד. לא, בקומפלקס. קומפלקס כן, אבל מה כתוב לך? D או R למעלה? D. אז לא הקלדת נכון. תבדוק. אבי, יכולתי לקחת נגיד את המתח של... 3.15 פליקס, זה יוצא הזרם, זה כבר חישבת את הזרם. הזרם, זרם, כן. התכוונת לזרם. אנחנו מדברים על המתח רק, על יוזר. לא כאלה מהירים כמוכם, נו. חכה רגע. I, Z1, ו-U, Z1, חלקי Z1, כן, כמה הזרם? 3.512 בזווית מינוס 64.715. יופי, יש לי את הזרם, והזרם, חבר'ה, אני אסמן אותו ככה, כי הוא מנוגד למתח. אוקיי, ובואו נחשב לפי אותו פואנטה, גם את המתח וזרם על Z3. אוקיי, בואו נעשה את זה. UZ3. זה V1 פחות V2. זה 20 בזווית 30 פחות 20 בזווית מינוס 30. זה יוצא 20 בזווית 90. אבי, יכולת לקחת את המתח על Z1 והמתח על Z2, לחבר אותם ולקבל את מתח Z3? כן, אבל זה סתם יותר עבודה. לא, אבל אם פשוט לא, לא בטוחים, נגיד, בכיוונים או משהו... כן, כן, זה ייתן לך בדיוק... כן, ייתן לך אותה תוצאה. בסדר. כן, ייתן לך אותו דבר. ואם אני יודע עכשיו את המתח... אז הזרם הוא ככה. זרם יצא 2.5. כן, 2.5. אני לא כזה זריז, רגע, רגע. זרם עכשיו. I, Z, 3. שווה. U, Z, 3. חלקי Z, 3. כמה אמרת? 2.5? כן, בול. אוקיי, בוא נראה עכשיו מה קורה. אני יודע, אסתכל על צומת מספר 1. פה יש 2.5 יוצא, פה נכנס 3.5. מה אתם אומרים? מה ההיגיון אומר? נשאר עוד אחד. שאמור להיכנס עוד אחד, כי הוא עוד חץ לאחד. להיכנס? לא לצאת? או להיכנס או לצאת, לא? אתם יודעים מה, בואו נלך עם, עם מה שאתם אומרים. נגיד והוא נכנס. יאללה, שיהיה. בסדר? I, V1. נניח שהוא ככה. בואו נראה מה יצא לנו. נקטין את זה קצת. בדברים כאלה אני נופלת. אני לא יודעת אם זה כאילו נכנס או יוצא. זה לא משנה. לא משנה. תניחי משהו וזה יסתדר. בואו נראה. עושים עכשיו חוקי חופי זרמים לצומת אחד. לצומת אחד. ואז יוצא לי I, V1 ועוד I, Z1. כל זה שווה ל-I, Z, 3. ככה החלטנו. נלך עם זה. מה יש? אוקיי.
אז זה יוצא לנו ככה, בואו נציב את המספרים. IV1, זה נעלם. IZ1, יש לי אותו. יצא לנו 3.512 בזווית מינוס 64.7 שווה 2.5 בזווית 0. אפשר גם לכתוב 2.5. אוקיי, עכשיו צריך להעביר אגפים ולמצוא את IV1. IV1 שווה ל-2.5 בזווית 0 פחות 3.512 בזווית 0. מי ייתן לי בבקשה את הזרם? 3.32 בזווית 72.32 כן, בזווית 72.5 עד לפה נראה טוב. אוקיי. כי יש לנו את הזרם. עכשיו בואו נחשב הספק. נזכיר לכם הנוסחה של הספק, הנוסחה האולטימטיבית. זה הזרם. לא לשכוח אבל. צמוד. כפול. V1, המתח עצמו. אוקיי, מה זה אומר צמוד? לקחת, לשים מינוס הסימן של הזווית. זה יוצא לי... רגע, שנייה. את כבר חישבת. אני אין לי... כן. יש לי זיכרון לטווח קצר מאוד מאוד. V1 זה 20, בזווית 30. עכשיו אני אקח עם גם את התצוגה הקרטזית וגם את הפולארית. כן, כמה יצא? שנייה, עשיתי ישר פולארית. טוב, הפולארית זה 66.4. לא, לא. היא קודם כל קרטזית, יש בכוונה משמעות לכל דבר. שנייה. 48.95 מינוס J 44.85 סביין והפולארית זה 66.4 בזווית מינוס 42.5 מאשר אגב אתם רואים לפי הזווית לפי מודל החתונה הזה שלמדנו ש צריך להיות שה-P וה-Q צריכים לצאת כמעט אותו דבר. ורואים את זה. כאשר יש עדיפות לחתן, הזווית קצת יותר קרובה לאפס. מזכיר לכם משכחות. הנה, Q זה מה שהוא ביקש. זה דברים. לא רוצים להיות נחמדים. אז זה אומר שהכיוון נכון, כאילו? כן, יצא טוב. גאו, גאו. והנה הזווית של V1, ואני מאמין שתסכים איתי, NG, שזה ספק. כי החיצים, שני החיצים של המתח והזרם, הם באותו כיוון. הנה, נשים פה חיצים. הנה, זה ככה. וככה. זהו. נגמרה השאלה. אז המפתח לשאלה הזאת הוא עוד פעם. לא להיבהל שיש פה מתחי צמתים, לעבוד עם האלגברה, ויש לנו את התרגיל. אחרי זה, זה כבר יהיה כמו טיפול רגיל. שאיפה שיש לנו מקור מתח אידיאלי, צריך לעשות חוקי חופלי זרמים. זהו. שאלות על זה, חבר'ה. אם נגיד זה לא היה בכיוון הנכון, איך אני יודעת את זה? זה יוצא בלי במינוס פשוט? יש לך עדיין את התוצאה? יש לך את התוצאה עדיין במחשבון? לא, לא. שנייה, אני אעשה, אני יכולה לעשות כאילו
תעשי, מינוס שיהיה לך. אתה יכול לעלות רגע? טיפה? עכשיו את כל החישובים פה. אני עושה את הזרמים, אני מתכוונת. לא, לא צריך לזרמים, שימי לב. אם תעשית, אם תעשית זרם הפוך. כן. אז בוא נגלה לך. תקחי את התוצאה של ההספק. תקחי את התוצאה של ההספק. יש לך אותה? תעשי מינוס אנסר. תראי כמה יצא לך. מינוס אנסר. אפס. שיהיה לך את התוצאה של ה-66 על המסך. שנייה, אני עושה מההתחלה הכל, ונראה. עושה לי את זה. אני אקח את הפולארית, שיהיה 2-3. בואו, נראה לך, נראה לך לכולכם, שנייה אחת כבר. מינוס 10, 0 יוצא לי. שימי לב, 66.4, קודם כל תכניסי את זה, שיהיה לך את זה, מינוס 42.5. זה מה שיצאנו, נכון? כן. עכשיו, אם אני אעשה מינוס אנסר, ככה, ככה, זה הכמובן. מינוס זה. כי את עשית זה פחות זה, בטח שיצא לך 0. שימי לב, שיפט 2-3 שווה. תראי מה קיבלנו. את אותו גודל הספק, אבל תראי מה הזווית יצאה. יותר גדולה מ-90. יפה. זה אומר לך שכנראה, זה אני אומר, אני מגלה לך סוד, עושה לך קיצור דרך. זה אם היית עושה עם זרם הפוך. אוקיי? היית מתעוררת שמשהו פה לא בסדר. מה לא בסדר? המתח נתון. אז מה לא בסדר? הזרם הפוך. אגב, מפה תלמידי עוד פטנט. נגיד, ועשית עם הזרם הפוך. מה, עכשיו תפתירי מחדש? לא. ה-S האמיתי, את עושה פשוט מינוס אנסר. טלאם, הכל מסתדר. כבר גם אם היינו טועים בזרם, לא קרה שום דבר. אגב, עשינו תרגיל כזה. את לא זוכרת, לפני חודש. שפשוט לתקן את זה, עושים מינוס. לפני התשובה, והכל מסתדר אוטומט. זהו, גמרנו. אוקיי? זה התרגיל הזה, תרגיל נחמד. עכשיו אנחנו עוברים לתרגיל נוסף. והייחודיות של התרגיל הזה, שהוא בעצם ממשיך את התרגיל הקודם. אם בתרגיל הקודם עלינו קצת אלגברה, פה הולכת להיות לנו עוד יותר אלגברה, ונצטרך להיעזר בטכניקות אלגברה פשוטות יחסית, אבל שרוב האנשים כבר שכחו בגלל שהם משתמשים כל הזמן במחשבון. עכשיו בואו נראה מה הולך כאן. יש כאן מעגל מעורב די פשוט, אפשר לעשות עליו לכאורה מילמן, אבל במקום לתת לנו את המקור מתח, נתנו לנו את המתח בין A ל-B. בין A ל-B. 20 בזווית 60. ורוצים שאנחנו נמצא באמצעות המתח הזה את המתח הכולל. בדרך כלל אנחנו עושים תרגילים הפוכים. נותנים את מתח המקור, ואז מוצאים את UAB. איך מוצאים את UAB? נזכיר לכם, היינו עושים הרבה פעמים VA פחות VB. ואיך מוצאים את VA? נמצא זרם בענף, זרם בענף, ואז עושים VA זה בעצם המתח על Z2. VB זה המתח על Z4. כך אנחנו עושים. פה הוא התחכם. נותן לנו תרגיל ברוורס. יש לי את UAB, לך תמצא לי את VS. מי שדרך אגב קצת יש לו יותר הבנה, תדעו לכם, מה זה ה-UAB הזה שהוא נתן לי? יש לי מישהו רעיון? חלק מתח, לא? הנתון שהוא הביא לנו, זה בעצם E-Tevenin. אם תעשה Tevenin
יחסית לנקודות A ו-B, אם תעשה דבר כזה, אוקיי? זה ההתאבינים שלך. הוא לא ביקש את זה פה, כן? אבל סתם הערה. הוא נתן לי את זה. כבר הוא יכל לבקש באותה מידה, תמצא לי עכשיו זה תבנין יחסית ל-A ו-B. ואז תפתור תרגיל עם, שיש לך כבר את E תבנין. מאיפה יש לי E תבנין? הנה, זה זה. הוא נתן לי. איך נראים שזה E תבנין? כי אתה צריך את המתח בין A ל-B כאשר מה שיש בין A ל-B מנותק. אתה רואה? בין A ל-B יש נתק. הוא נתן לך את המתח. זה E תבנין. כאשר העומס מחובר בין A ל-B. שוב, הוא לא ביקש את זה. זה סתם ככה הערת ביניים. עכשיו, אני צריך מה-UAB הזה למצוא את VS. איך אני עושה? אז אמרתי מקודם את המילת קוד, reverse. אני אשתמש באותה שיטה, רק אני אלך אחורנית. מה הכוונה? בואו נשים שיהיה לכם יותר נוח להבין. אני שם... כאילו זה רוורס של האי תבנית, נכון? כן, כן. הנה, תסתכל טוב. U, A, B שווה ל-V, A פחות V, B. האם עד לפה אתם מסכימים? כן. VA, תסתכל טוב, ברגע שהגדרתי אדמה למטה, זה UZ2. VB, זה UZ4. עד לפה, לא משהו מיוחד. יש כאלה שיגידו לי, אבי, עשית יותר גרוע. אוקיי. איך אני מוצא את המתח על Z2? אם לא היה את Z5 המעצבן הזה, אם לא היה אותו, אז כל ה-US היה נופל על הענף של Z1 ו-Z2, הייתי עושה פשוט מחלק מתח. אבל עכשיו, שיש לי את ה-Z5 הנודניק הזה, צריך להתחשב. יש לי מישהו רעיון? משהו במילמן? כן, נעשה מילמן. בגלל זה הזהרתי אתכם, זה תרגיל לא נחמד. נקרא לזה C ולזה D, שיהיה לכם נוח. אוקיי? אם אני אמצא את UCD, אם אני אמצא את UCD, אז VA זה חלק מ-UCD, זה מחלק מתח. וגם VB זה מחלק מתח בין Z4 ל-Z3, כאשר מה המתח? UCD. אוקיי, בואו ננסה לסדר את זה. רגע, נכתוב פה, נמחוק את זה, נכתוב שזה 20 בזווית 60. אוקיי, בואו נמשיך. 20 בזווית 60, UZ2 שווה ל-UCD, כפול, מחלק מתח על Z2. Z2, Z1 ועוד Z2, פחות, גם פה, UCD, כפול, Z4, Z3, ועוד Z4. אל תיבעלו, יש לנו פה הרבה מספרים. הנעלם היחיד שיש לי כאן זה UCD. 20 בזווית 60. UCD כפול. Z2, נתנו פה מספרים מסוימים, תעזרו לי עם זה. זה 6 בזווית 30. וזה 6 בזווית 30. ועוד 10 בזווית 36.87. הוא נתן פה דברים שיצאנו מספרים נחמדים, כל הכבוד לו. וגם כאן
UCD, הנעלם שלי, כפול מינוס J8, מינוס J8, ועוד 10. אמור לצאת מספרים נחמדים. אוקיי, אפשר לחשב לי את הדברים האלה. אפילו תעשו משהו יותר חכם. הגוש הזה, תשימו לב, אני יכול להציג גורם משותף, את UCD, ואז אפשר לעשות את הגוש הזה, פחות הגוש הזה. תחשבו לי בבקשה, תגידו לי כמה זה שווה, בפולארי. אנשים מחשבים, חבר'ה? כן, כן. לא הבנתי כל כך מה צריך לחשב, כאילו... תקשיבי, קחי את השבר הזה, שאני מקיף, פחות השבר הזה. יצא לי 1.92. אבל יש שם כפל בעצם. כן, אבל אני מוציא, שימי לב, הנה, אני אעשה לך עוד שלב. רגע, נעבוד עם... נעבוד בשביל לחימה. אתה כאילו מוציא גורם משותף כזה? כן, הנה, שימי לב. יש את זה, ויש את זה. ואם אני יכול להוציא גורם משותף, זה פשוט חוסך לי. אז יהיה לי את ה... יש לי תקיעות של האינטרנט, אני מפספסת כל מה שאתה אומר. קרטזי או פולארי? פולארי, רגע, שנייה אחת. נקנו לי לכתוב. פחות... כמה יצא לך, דימה? 1.92 בזווית 162. הנה, סידרתי לך פה מה אני עושה, הוצאת גורם משותף, אז מקבלים 20 בזווית... כן, עכשיו... UCD. כמה יצא כל הדבר הזה? 1 נקודה כמה? 62. בזווית 162. 62? רגע, רגע. 1.62? לא, 92. אהו. 92 בזווית? 162.18. אוקיי, אל תיבהל מהזווית פה. זה לא עכשיו הספיקים. ועכשיו צריך לבודד את UCD. אוקיי. UCD. נחלק. ב-1. תעשה 20 בזווית 60 חלקי אנסר, 1.92 בזווית. רגע, אל תגיד לי את התוצאה עדיין, שנייה. ביקשת לחבר או לחסר, אבי? למה לחבר? יש לך כפל, חכם, כפל, אז בשביל לבטל אותו אתה מחלק. לא, לא, בשברים. בשברים אתה מחסר, יש לך פחות. חיסרתי ולא יצא לי אותו דבר, יצא לי משהו אחר לגמרי. מי עוד קיבל כמו שדימה נתן לי? רגע, אני עושה חשבת שוב, חשבת שוב עוד פעם. אז בואו. 0.15 בזווית 115, משהו אחר לגמרי. אוקיי, תבדקו רגע, כי אם זה דפוק, אז הכל נהרס לנו. יצא לי בפולארית 0.150. בדיוק, ככה יצא לי. 115.08. וואה, אז... יצא לי 10.4 בזווית מינוס 102. מה, כל אחד מקבל משהו אחר? מה קרה לכם? יצא לי 0.150 בזווית 115. טוב, במצב כזה אני מחשב כבר, וזהו. 6 בזווית 30, אתם לא רואים את ה... את החישוב, שיש בזווית שלו. אבי, כן, יצא 0.150. בזווית 115. אז הנה, אז... טוב, נו, חסכת לי, יאללה, שיהיה. 0.150? רגע, שנייה, נעדכן. כן, 0.150 בזווית 115.08. גם זה אני צריך לשנות. זה יוצא 0.15 בזווית?
115. נקודה 0.8, אבל כאילו, זה חשוב. אין, עזוב, עזוב, נו. שטויות. כן, זה מה שיצא לי. צבע ורוד שנייה. נקפיד על הכללים. אוקיי, ואז אם אני עושה 20 בזווית 60 חלקי הדבר הזה, מקבלים UCD. 133. כן. נקודה 333 בזווית מינוס 55. וואה. כן, גם לי זה. יפה, הוא תכנן את זה טוב, שיצא לו גם נגד עין הרע וגם מספרים. רגע, רגע, זה לא מה שהוא ביקש. זה התוצאה של מילמן. אמרתי לכם, זה תרגיל ארוך. הוא ביקש, ביקש את VS, הוא לא ביקש את UCD. מצאתי את UCD, יופי, אני מתחיל להתקרב ל-US. יש לי מישהו רעיון עכשיו מה לעשות? מילמן, חבר'ה, מילמן. הנה, בואו תראו. עכשיו שיש לי את UCD, ואז אפשר לחלץ את ה-VS. בדיוק. הרי איך עושים? איך עושים מילמן? קו שבר. למעלה זה יהיה זרמי קצר. טוב, אתם לא רואים את המעגל, אבל זה... אני אקח איזה צבע, אני אקח, יאללה, שיהיה שחור. זה US חלקי Z5. למטה זה מוליכויות, 1 חלקי Z5, 1 חלקי Z1 ועוד Z2, ועוד 1 חלקי Z3 ו-Z4. וכל זה שווה ל-133.333. עכשיו אל תיבהלו, כל מה שבירוק, יש לי אותו. בואו נעשה את זה בשלבים, לאט לאט. טוב, בואו נחשב את, נחשב את המכנה, קודם כל. זה יוצא לי, אני אתן לכם את הנתונים. 1 חלקי 10 בזווית 45, ועוד 1 חלקי 10 בזווית 36.87 ועוד 6 בזווית 30 ועוד 1 חלקי 10 בזווית. רגע, כל מה שבצד ימין 133 כפול כל מה שבירוק בצד שמאל, זה נותן לנו US, לא? כפול רק המכנה, אחרי זה צריך להכפיל ב... צריך להכפיל ב-Z5 גם. לאט, לאט. אני עושה את זה יותר לאט, כי זה שבר על גבי שבר. לאט, לאט. לאט. שלא נתבלבל. לאט. אמרתי, המכנה המשותף של התרגילים האלה, זה צריך קצת, קצת, אלגברה. אין מה לעשות. כן. נתקע לי האינטרנט. מה הבעיה? לא הבנתי. אחרי שיש לי את UCD, UCD אני מקבל אותו בצעות מילמן. לא שמעתי, אבל לא משנה, אני מסביר לך. יש לי את UCD, UCD בא לי, אני מקבל אותו ממילמן. אז כתבתי את משפט מילמן עכשיו, כאשר אני רואה שהנעלם היחיד שלי זה המקור מתח. עכשיו זה כבר הפסיק להיות תרגיל בתורת חשמל, זה תרגיל באלגברה, לחלץ את US. אז הצבתי מספרים, שימי לב, מה שאני אבקש, עכשיו תעזרו לי, תמצאו לי את כל זה. את כל המכנה. אוקיי. אוקיי. יש לי מישהו במקרה את כל המכנה כבר מוכן?
10, 45. פה זה US. זה 133. 0.151. רגע, שנייה, אימא, רגע. מינוס 55. ואמרת לי שזה 0 נקודה, כן? 151. בזווית, מינוס 19.69. מצוין, זה החלק. רק תשבו אותי. עוד מישהו? כן, גם לי יצא ככה. מצוין. אילן, מה אתה אומר? יצא לך גם? שנייה, הוא עושה... כן, יצא לי אותו דבר. מעולה, קחו את התוצאה שיצא לכם, תכפילו אותה ב-133, בלה בלה בלה, ותיתנו לי את התוצאה. מקבלים פה זה 10 בזווית 45, שווה רגע שנייה, US. 20.250. כן. בזווית מינוס 74.7. גם לי יצא ככה. מעולה. ועכשיו מה נשאר? להכפיל ב-10 בזווית 45. תכפילו את התוצאה, ומקבלים, אחרי הרבה עבודה קשה, US. יצא לי 202.50, בזווית מינוס 29.70. יאללה. שמתי שמין השלושים, שיהיה. וולט. הרבה עבודה יש פה. הנה. זאת התשובה לשאלה. שימו לב כמה... היינו צריכים ללכת פה ברוורס. אוקיי? הלכתי לפי הטכניקה, שאני יודע ש-UAB זה הפרש פוטנציאלים. ואת ההפרש פוטנציאלים אני יכול, את הפוטנציאלים אני יכול למצוא באמצעות מחלק מתח. מחלק מתח זה עם UCD. UCD זה באמצעות מילמן. תראו כמה עבודה. יותר לא כזה קשה, רק צריך להוציא את הגורם משותף של UCD. אוקיי. באלגברה. זה הרבה אלגברה, חבר'ה. זה הרבה אלגברה. אני ניסיתי לחשוב איך אני פותר את זה יותר בקצר, יותר נוח, עם מתחי צמתים, ונגיד, והיה לכם מחשבון מתאים, נגיד, גם עם מתחי צמתים, נגיד הייתי קורא לזה צומת, וזה צומת, עושה מתחי צמתים למתקדמים, או עושה פה זרמי חוגים, מה שלא חשבתי, זה רק נהיה יותר גרוע. אלגברה על אלגברה. כלומר, לדעתי, מה שעשינו עכשיו, זה הפתרון הכי קצר שיש. אז אין שיבט לנו ככה תרגיל תרגיל. אבל רגע, זה היה כולו א', יש גם 6 נקודות בשביל סעיף ב'. נראה מה הוא רוצה עכשיו. הוא אומר, בב' מקצרים בין ההדקים A ו-B. שמים חוט בין A ל-B. הוא מבקש לדעת, במצב הזה, חשב את הספק המקור ביחידות קילו וולט אמפר. מה הוא ביקש? ביקש בעצם את ה-S של המקור מתח. אוקיי, בוא נראה מה עושים. נביא את הסרטוט שיהיה לנו. נדימה, אפילו ניקח את זה. רק רגע. פרינט סקרין. ניקח את זה למטה. סעיף פט. עכשיו בסעיף בית, הוא בעצם אומר לי ש-UAB לא קיים יותר, שם יש שם חוט. אני אשתמש בחטא שלו. זהו. ואני יודע אגב ש-US, עבדנו קשה בשביל זה, שווה 202.5 בזווית מינוס 30.
והוא מבקש לדעת את ההספק. יש להם איזשהו רעיון מה לעשות? חבר'ה, זה 6 נקודות. זה כאילו אמור להיות עכשיו כליל. יש לנו את המתח של CD. לא. מתח של CD היה עבור המעגל הקודם, שלא היה פה חוט. כל מה שעשית בסעיף הקודם, זרוק לפח. חוץ ממקור המתח. מקור המתח לא משתנה. הר תבנין, חלקי הזה, למצוא את הזרם. יש לך פה עכשיו זה תבנין? צריך לחשב, בלגן. מה אתה צריך את זה? הוא מבקש את האספק שלו. לא האספק של אי תבנין. אספק של המקור, האורגינל. אם אני אמצא פה, יש כמה אפשרויות. אפשר לעשות I צמוד כפול U, נכון? אז צריך למצוא את I. יודעים למצוא פה את הזרם במעגל? לעשות מחלק זרם? לא חבר'ה, מה קרה לכם? תסתכלו. זה מעגל מעורב. מה, אתם לא רואים? Z1 מקביל ל-Z3? Z2 מקביל ל-Z4? ואחרי זה כולם בטור? בואו תעזרו לי. מרוב תרגילים מסובכים, הפסקתם לחשוב פשוט. זה טוטל, אני חייב לך שפה זה טוטל, שווה ל-Z1, מקביל ל-Z3, זה בטור ל-Z2, שמקביל ל-Z... אבי. כן. מצאנו את מתח UCD לפני זה, נכון? נכון. אם אני עושה את המתח של VS, שהוא כאילו, אני עושה את זה פחות UCD. לא, ואמרתי, ה-UCD היה רלוונטי כשלא היה לך חוט בין A ל-B. כל המעגל עכשיו השתנה. כל המילמן לא שווה כלום. עכשיו קיצרו. בדיוק. זרוק את כל המילמן, הכל זרוק לפח, לא שווה שום דבר. לא, כי חשבתי שאם זה היה רלוונטי, אז היית עושה את זה פחות זה, ואז אתה מוצא את הזרם על Z5, והזרם על Z5. כן, זה כאילו I total. נראה לי שגם דימה רצה לעשות ככה, את הקומבינה הזאת, אבל לא. אתה אומר, זה לא חלטורה. יפה אמרת. קומבינה מותר לעשות, חלטורה לא. זה 6 בזווית 30, זה מינוס J8, כל זה ועוד 10 בזווית. תנו לי בבקשה את התוצאה, זה טוטל, אני מזכיר לכם, תמיד אני לוקח בחשבון גם, תתנו לי גם את הקרטזי, גם פולארי. תחשבו על זה בבקשה. יצא לי 20.465. רגע. 20.465 פלוס J7.9. כן. ובפולארית יוצא 21.94. בזווית 21.15. שיבדקו אותי. עוד משהו משהו? צלי, שונה טיפה, ג'יי. מה זה טיפה? דווקא הרבה. צלי 20.466 פלוס ג'יי 4.2. גם לי. מעניין. ופופולרי, יצא לי 20... ברור, יצא לך עכשיו פופולרי שונה. דימה, תבדוק את עצמך בבקשה עוד פעם. איך אמרת 4.2? 4.2. רגע, שנייה, אני אתקן את הכל.
יותר התפלק לו משהו במחשבון. ובפולארי זה יצא 20.89. רגע, שנייה, שנייה, אני צריך למחוק את זה. 20.9. אוקיי. 9 בול? 8.9. אה, 8.9. בסדר, נו. רגע, נכתוב. 8.9 בזווית. 11.663. כן. אוקיי, אני רואה שגם פליקס מאשר. בוא נחכה גם לאישור מדימה. כן, יצא ככה, אבל עכשיו הכנסתי הכל במכה אחת. לפני זה, כאילו, חישבתי את זה. זה טעות, תיזהר, יש לך טעות הקלדה, תיזהר מזה. עכשיו, אם יש לי זה טוטל, חבר'ה, זהו, לא צריך יותר. למה? תראו עכשיו מה אני עושה. מזכיר לכם שיש לי עוד נוסחה להספק. יו, בריבוע חלקי זה. אם זה בריבוע, אני מזכיר לכם, אין זווית. אין זווית. צמוד. זוכרים את הנוסחה הזאת? כן. אז פה זה 202.5 בריבוע, ולמטה אני שם לו 20.89 בזווית 11.66, והצמוד עושה לי פה מינוס. ועכשיו הוא ביקש רק את ה-S, אני אתן לו גם P, גם Q וגם S, זה כבר אותו כסף. כן. 1922.5 כן. פלוס 392.76 בזווית 11.66. לכאורה מעולה, פתרנו, באמת פתרנו, אבל אתם לא זוכרים, הוא אמר חשב את הספק המקור ביחידות קילו וולט אמפר. אוי אוי אוי. מחלקים באלף. בדיוק, אז נסדר לו את זה ככה בתצורה שהוא ביקש. אס טוטל שווה, אם אני ממיר... אולי כי הוא ידע שזה יצא מספר מאוד גדול. נכון, זה כאילו, זה אולי רמז בשבילנו. פלוס ג'יי 0.62, אבי. 3, לא, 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 תסתכל, אני כותב. זה בקרטז עדיין. זה בקרטז, תרף אני אמיר את זה. קילו וולט אמפר, וזה שווה ל-1.962 בזווית 11.66 קילו וולט אמפר. אני מסמן לו שזה פי טוטל, זה ביחידות קילו וט, זה קיו טוטל, הוא לא ביקש, אבל לא יזיק אף פעם, וזה כמובן אס טוטל ביחידות קילו וולט אמפר, וזה כמובן פי. כמובן שזה ספק, יש רק מקור אחד, ויכל לשאול איזה אופי יש למעגל, אם אתם זוכרים, איזה אופי יש להספק. מה התשובה? אופי השראותי. למה? כי הזווית היא חיובית. זוכרים את הדברים האלה? לזווית של ה-S ושל ה-Z, אני יכול להסיק הרבה דברים, אז אני כותב פה, זווית חיובית, אופי השראותי. זה מה שעניתי מעל ומעבר למה שהוא ביקש, ונסגר את זה שיהיה בריא. שאלות על מה שעשיתי? אין שאלות.